שלום, מה העניינים? שומעים אותי? חם בחוץ, אה? 42 מעלות. לא צחוק בכלל. 42 מעלות. סליחו לי פה על כל הבלגן, פשוט עלה לי משהו בראש וחשבתי בוא לנסות לעשות את מה שאני חשבתי לעשות. אתמול ניגנתי קטע שנקרא The Girl From Ipanema. ואמרתי, בואו ננסה, מה שנקרא, לראות אם אפשר פשוט ללמד את השיר הזה, את האקורדים. כי נראה לי זה אחלה שיר, נראה לי שהרבה אנשים רוצים לדעת אותו, אבל הוא קצת מפחיד, השיר הזה. כאילו יש לו אקורדים משונים. אז אמרתי שאני אקח את הזמן ואני אסביר פה קצת את האקורדים. עוד פעם, זה קצת למתקדמים ולא בדיוק למי שממש מתחיל להגיע עם גיטרה, אבל אולי לאט לאט. אז השיר נקרא The Girl From Ipanema, הנערה מאיפנימה. זה שיר שיצא בשנת 1967 ועל ידי אנטוניו קרלוס ז'ובים, ושר אותו פרנק סינטרה, ושרים אותו המון. זה פשוט שיר יפה שבאמת יש לו כל כך הרבה ביצועים ווריאציות. עכשיו, זה שיר ש מה שנקרא למזג הים תיכוני הוא מאוד טוב, כי הוא מאוד מרגיע, ואנחנו כמו שאתם יודעים לא המדינה הכי רגועה בעולם. אז אולי אני נגן לכם את השיר בהתחלה, ואחרי זה אני אעבור אתכם על האקורדים, ואם תרצו תוכלו נגן אותו פשוט אחרי זה. אני אנסה להוריד את הדיסקריפשן, את התווים של זה, ואולי להוסיף את זה, אבל רק בסרטון של היוטיוב. כמובן שאני מעלה את הסרטונים האלה אחרי זה ליוטיוב, וגם לאינסטגרם שלי. אז אוקיי, אז בואו ננגן את הפתיחה. הפתיחה הולכת ככה. זאת הפתיחה. הקצב של השיר זה טום טה טו טה טו טה טה טו טה טו טה טו טה טו טה טה טו טה, וזה הולך ככה עם השירה. Tall and tan and young and lovely, the girl from Ipanema goes walking in. When she's walking, each one goes When she walks, she just like the samba that swings so cool and sways so gentle. That when she passes, each one she passes goes ooh-ah. Okay, זה היה הבית. בבית יש לנו ככה, חמישה אקורדים. האקורד הראשון נקרא פא מג'ה 7. האקורד השני נקרא G13. האקורד השלישי נקרא סול מינור 7 או 9, עוד שיהיה מינור. ואחרי זה יש לנו אקורד יפהפה ששנים אני לא מצליח לזכור את השם שלו. זה נקרא פא דיאז במול 5-7. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נגנים ככה: פא מייג'ה 7, G13, סול מינור 7-9 קישוט, ופא דיאז 7 במול, 7 במול, פלט 7 במול 5, משהו כזה, פלט 7. אוקיי, זה הכל. עכשיו
בפזמון יש שיפטינג, עולים עם האקורד הזה אחד למעלה. היי, תומר, מה העניינים? אחרי זה מה המצב? איך שם עם כל הרסטות? אני עוקב אחריך, חיי המלך, איפה אתה נמצא? תמשיך, תמשיך לעלות לנו גם סרטונים. אז אנחנו עכשיו בפזמון של דגרפו מפנימה. הפזמון, אנחנו עולים בחצי טון מהקורד הזה שעשינו פה, לפה דיאז, מייג'ר 7. בי שבע. פה מינור. די שבע. ג'י מינור שבע. דה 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 אי במול. עכשיו כששומעים את השיר, מה הטריק בשיר הזה? כששומעים את השיר הזה הרבה פעמים, אז יכולים לחשוב שהפזמון הוא באותו סולם, וזה בעצם פה מז'ור, ואז אפשר להיכנס בעצם לפזמון עם סי במול. אבל לא, הפזמון הזה הוא עובר לפה. אולי זה קצת צינית, אבל מה שאני מנסה להגיד זה שעושים את האקורדים של הפזמון בשביל לזכור איך לשיר את זה ולא להתבלבל. אפשר לשים פשוט את האצבע על הצליל הראשון שיש לנו בכל פאטרן כזה. אז יש סול דיאז, ואז יש לה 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 לה, אוקיי? ואחרי זה יש ירידה של 2-5 לפה, שזה AM, D7, GM, C7, וחוזרים לפה. עכשיו אתה יכול לעשות, ננגן את זה ב-2-5, אבל ב-5 שיהיה עם flat 9, ואז נותן סאונד כזה. זה ה-Major 7, זה ה-A מינור, זה ה-D7, 9 במול, G מינור, שזה גם 2-5, C7 במול, 9, ואז זה הולך ככה בעצם. זכרו, תעשה את ההולכה של זה עם האקורדים, שזה בעצם בשתי סקוונצות של 2-5, ואז זה נשמע ככה, הפזמון. Well, I watch you so sadly. How can I tell if I love her? Yes, I would give my heart gladly. But each day when she walks to the sea, she looks straight ahead, not at me. אז עכשיו אני אנגן את זה מההתחלה עד הסוף, ואני אגיד את האקורדים, ואני אחרי זה עוד פעם, רק בסרטון שיהיה בעיקרון אתם יכולים לרשום real book. אני עדיין עוד פעם, אני לא בדיוק יודע איך לעשות את כל הכיוונים האלה, אבל אפשר להוריד את לכתוב the girl from Ipanema real book, וזה פשוט נותן את הצ'ארט של גיטרה, תרשמו צ'ארט של גיטרה, וזהו. שאני אצלם את זה בפלאפון, אני גם יכול לעשות את זה, נכון? בכל אופן, אז אני עכשיו אנגן את כל השיר מההתחלה עד הסוף, וזה אחלה שיר, זה אחלה מנגינה, כדאי ללמוד את האקורדים האלה, כי זה משתלב גם בעוד הרבה הרבה מנגינות אחרי זה, במיוחד כל ה-2-5, ופשוט לזכור את זה. אין, לא חושב, פשוט לזכור את האקורדים, זה לא מסובך, 5 אקורדים, וזה פשוט תענוג. אז אני מתחיל את זה, אני עושה מין הקדמה כזאת. עכשיו אני מתחיל עם האקורדים. פה מייג'ר 7. ג'י 13. ג'י מינור. פה דיאז פלט 7. וחוזרים. עכשיו יש עוד בית. When
When she walks, she's like the samba. And when she passes, it's once she passes at her. כשאני נכנס לפזמון, תזכרו לעשות Oh, but I watch her so sadly. How can I tell her I love her? Yes. גם טיפ קטן, אם אתם לא בדיוק זוכרים את המנגינה, תעשו את האקורד בקטנה לפני שאתם הולכים לשיר. ואז אתם יכולים ישר להתלבש על הצליל. Yes, I would give her my gladly. עכשיו שני 2-5, כן? AMD 7, GMC 7, לפה. But each day when she walks to the sea, she looks straight ahead, not at me. עכשיו אני אעשה לעשות משהו אונליין שאני חושב אני אעשה לעשות תרגום בעברית אונליין לשיר הזה עכשיו נראה אם יצא לי סימולטני גבוהה ושזופה צעירה ואהובה הנערה פנים ההולכת וכשהיא חולפת כולם אומרים וואו כשהיא הולכת היא כמו הסמבה That swings Swing, אני לא יודע אם יש לזה בכלל מילה בעברית That swings so cool כי היא הולכת כל כך מגניב And sways so gentle בכזאת עדינות That כשהיא עוברת Each one she passes goes כל מי שעוברת לידו אומר וואו שעה פזמון אבל אני מביט בה בעצבות סדלי זה איך אני יכול להגיד לה שאני רוצה להגיד לה How can I tell איך אני יכול להגיד שאני אוהב אותה כן אני אתן את הלב שלי בשמחה אך כל יום כשהיא הולכת בים היא מסתכלת straight ahead, רחוק לא עליי ואז יש עוד בית, זה הולך טאו גבוהה ושזופה וצעירה ואהובה הנערה מפנימה הולכת לה ככה וכשהיא חולפת אני מחייך אבל היא לא רואה Tall and tan and young and lovely The girl from Ipanema goes walking and When she passes it's when she passes goes Ha! מקווה שלמדתם משהו חדש אני נראה לי פשוט אצלם את זה בפלאפון ויוריד את זה, שים את זה גם בדיסקריפשן בלואו אתם מוזמנים להגיב, אתם מוזמנים לשתף, אתם מוזמנים להצטרף ל... ערוץ שלי ביוטיוב, סליחו לי על הבלגן פה, כן, אבל זה היה פשוט אמרתי אני עכשיו חייב פה בספונטני להוריד את השיעור הזה, אה? אז תתאמנו, תלמדו, ויהיה לכם כיף לנגן גיטרה זה מגניב